כינור, אורגן אורות, רוני, רגע, שנייה. בוקה. יש לי פה איזה הפתעה קטנה, מתנה קטנה בשבילך. אוקיי. זה הפתעה? לפתוח אותה עכשיו? מוכנה? אוקיי. אוי, שלום נפלא. תחזיק אותו במשך חצי דקה ו5,000 שקלים יהיו שלך. אין סיכוי. טל מוסרי. רגע, בואי הנה רגע, תעזרי לי, אני לא יודע לעשות דברים כאלה. טל מוסרי. בואי תעזרי לי. ממש אני אוהבת אותה. אני אכנס איתך מתחת לג'יפה, אבל את הנחש שזה? לא. אמא! אלוהים! היא אוכלת! כן, חברים! טל, עברו כבר 12 שניות, הנחש קטן עליך. אתה תותח. תגידו לי, מה קורה כאן? טל, תחזיק עוד קצת מעמד, יהיו לך 5,000 שקלים. לא, אבל אני חושב שזה מספיק, זה מגיע, זה אמא לאלוהים, אני אני הולכת לשאול אותך את השאלה הבאה, כל עוד טל מוסרי עומד שם עם הנחש, מרחוק. יפה מאוד, יפה מאוד! 5,000 שקלים שלך, נשארה לנו עוד משימה אחת. תנסה להישאר איתנו בחיים. תתאפס. תחזיק מעמד, טל. אוקיי, אז השאלה הבאה היא כזו. תפסת איתי? אני פשוט נורא אוהבת אותך. אני ארוז לך את זה. השאלה הבאה... אוקיי, תודה לך, טל מוסרי. השאלה הבאה היא כזו, מהו כלי הנגינה הראשון שמוזכר בתנ"ך? שים לב, אנחנו רוצים להמשיך הלאה, אבל אם אתה רוצה, אתה יכול לפרוח. אבל אם אתה רוצה להמשיך, תרים יד. אוקיי, יפה מאוד. מה את חושבת? נראה לי שנבל. האם טופז צודקת? תאמיני לי, הברכיים שלי רועדות בדיוק כמו שלך, רק שלי פשוט מהנחש. קצת שידור מוזר מה שקורה כאן בערוץ הילדים, אבל אני איתך. ממשיכים. אוקיי, יש לך 5,000, אנחנו ממשיכים לסרט. משימה אחרונה והכל נגמר. 10,000 שקלים יהיו שלך. המקורה של המילה מוזיקה היא מהשפה. אתה צריך לנשק את הנחש. סתם, אני צוחק איתך. סתם, אין שום סיכוי ושום סיבה שתעשה כזה דבר. אבל 10,000 שקלים, זה קצת מורכב, תהיה איתנו, שים לב, נורא פשוט. משימה אחרונה ודי. יש את הנאמבר המאוד נחמד שאתה ורוני הולכים לעשות בפסטיגל, נכון? יש כזה נאמבר, יפה. הפלייבק של הנאמבר נמצא פה. הוא מוכן. אתה תגיד לרוני שעכשיו אתם הולכים לעשות את הנאמבר, אנחנו נכניס את הפלייבק, אבל אתה הורס את הנאמבר לחלוטין, אתה רוקד לא נכון, אתה שר לא טוב, אתה הורס את הנאמבר לחלוטין, 10,000 שקלים. בסוף הנאמבר יהיו שלך. זה הלבנית, זה ניחוש? איפה את היית בשיעורי מוזיקה בבית הספר? איפה אתם הייתם בשיעורי מוזיקה בבית הספר? אנחנו רק רוצים ברגע מותח זה לענות על השאלה, לראות אם יהיה שנייה אחת, ג'יפה. יש משהו נורא... תקשיבי. את יודעת שאני ורוני, את יודעת שאני לא זוכר מה ניסה, אלוהים יודע איפה הוא עכשיו. אבל יש לי הפתעה קטנה בשביל הצופים בבית. אני ורוני הולכים להשתתף ביחד בפסטיגל. את הולכת להיות? מרי אנטואנט. ואני הולך להיות? היא הולכת לרצוח, לא מרי אנטואנט. אנחנו רוצים עכשיו, באופן ספונטני, לבצע לכם כאן את השיר. אז רוני, בואי איתי עכשיו, לבמה הגדולה, שימי לב, התפאורה מוכנה, הקהל מוכן! מכירה אותך גמד עם שיגעון גדול. חושבת עצמך, אבל בינינו זאת טעות. המשימות שספרתי עליך משוקות. כבשתי כל כך. לא הולך אבל. מה זה הדבר? מה זה? יופי, נמשיך. איזה צמצום, איזה גדול. לא יכולה להמשיך לשדר. היא מנסה לזרום. כן, היא זורמת. הוא מסיק לה. איזה נעד. כל הכבוד, תמשיך. לא, אין לתאר. מעולה.
מחר תוכל גם לספר לרוני. תן מוסרי! רוני! אפשר בבקשה להמשיך את אתה נגד כל המדינה? רגע, רוני, אני חייב לעצור תופס שנייה. פה מחכה. אני רגע לפני התקף לב. אני מקווה שצופים בנו בבית בשידור חי, בערוץ הילדים. אבל מה שראיתם עכשיו קרה באמת, נראה לי, או שאני הוזה, או שאני חולם. כרגע, מה שקורה עכשיו, זה שאנחנו במהלך כל השידור, אני קיבלתי הוראות כל השידור הזה מגולדשטיין ונוסבאום, ואני זכינו... אוי, זה היה לא קל, אבל ביחד, בזכותך ובזכותי, ובזכות ערוץ הילדים, זכינו ב10,000 שקלים! ואנחנו נתרום אותם למי שאנחנו רוצים, ובגלל ששיגעתי אותך כל השידור הזה, אז את תבחרי למי את רוצה לתרום, ואני הולך מכאן לאשפוז לשבועיים. קח איתך את רוני. בעצמו. מחיאות כפיים לרוני! כן. מה קורה לכם? ואמא שלי? מה זה? לא הבנתי, חשבתי שנכנסו לי לאוזן אנשים מעולם אחר, ואני מעיף אותם מהאוזנייה. יאללה, אני חושבת שאני הולכת לרצוח את מבינה, אותך. את לא מבינה, אני רציתי למות. יואו. זה גם לא ילדים אמיתיים, אתם יכולים להירגע. אתם אמיתיים? אתם אמיתיים? מה סיפרו לכם? גם ידעתם שבוטחים אותנו? אני לא מאמינה. 10,000 שקלים! נראה אותך לכל עמותה שתבחר. אני רציתי לחנוק אותך. אלוהים, אתם לא מבינים מה עשיתם לי. אבל את האמת שאת הכסף הזה, כן? אולי תתרמי לי, אני זקוק ל... שום סיכוי. אני רוצה לתרום למחלקת ילדים של שניידר שבה אני מתנדבת. ייי! כל הכבוד. יופי. זה יפה. אתם הלכתם. אז רוני ואני תורמים את 10,000 שקלים האלה, אחרי כל מה שראיתם כאן, כל הבלגן, למחלקת ילדים, אונקולוגית, בשניידר, הבריאות שלהם, ושלא נפסיק לצחוק, כי זה הדבר הכי חשוב. לגמרי. ולפעמים יש גם דמעות מרוב צחוק, ואם ראיתם את השידור הזה, אז הרווחתם, כי דבר כזה עוד לא עברנו כאן בחיים,